כשאני בא ואומר לכם לצבוע את השיש בציפוי אפוקסי, להפוך אותו לחדש, לבן, מבריק, זה יעלה לכם 1,500 שקל, כן? או 2,000, תלוי שוב בסדר גודל, אתם אומרים לי בטלפון, זה יקר. לא הבנתי. שיש חדש. 5-4-5 שעות עבודה. עושה לכם שיש חדש, פלטה חדשה, מבריקה. בלי לשבור, בלי להרוס. ב-1,500 שקל, ואתם אומרים לי, יקר, 2,000, שוב תלוי מה הגודל, לא הבנתי. זה כולל חומר, זה כולל הכל. שהרווח הגולמי אולי 500-600 שקל. אתם אומרים לי, אריה, זה יקר 1,500. לא הבנתי. אז מה, להחליף שיש כזה, יעלה לכם 20,000 שקל, זה אתם תעשו. וגם לא תתווכחו עם הבן אדם, רק שיבוא. זה אתם תעשו. 20,000-30,000 שקל, אתם תעשו. ובסוף השיש גם לא יצא לכם טוב, ולא לפי טעמכם, והצבע זה לא מה שבחרתם, אתם תשלמו 20,000 שקל. אתם תשלמו 30,000 שקל. אבל לי, לאריה, שביקש סך הכל 1,500 שקל, זה יקר. למה? למה? כי אני ביקשתי יותר מדי זול? בגלל שזה זול זה יקר? לא הבנתי. אני אתחיל להגיד מחירים, אולי תאריכו אותי, באמת, כמו שהם דופקים אתכם ונותנים לכם 20,000-30,000, אתם עושים להם הרב, כן המפקד, הכסף פה. כשאני אומר 1,500, אוי, אין לי כסף. זה יקר. אז אותי, בגלל שאני לוקח מחיר זול, אתם לא מעריכים אותי? לא הבנתי. אולי אני אתחיל לעלות מחיר. אולי אני אגיד 5,000, 4,000. תאמיני לו, ותשלמו. אתם תשלמו. לא. כשאני אגיד 1,500, זה כבר לא טוב. זה יקר, כי זה זול מדי. רבותיי, יש לכם משהו לא טוב בראש? יש לכם פה משהו לא טוב בקופסה? תתחילו להעריך אנשים שעושים עבודה טובה. תתחילו לכבד ולהעריך אנשים שעושים עבודה בגרושים ובזול. כי גם זה לא יהיה לכם בסוף. ובסוף לא תמצאו. רבותיי, סך הכל 1,500 זה מחיר מגוחך. ודי, די עם השטויות שלכם. לרכת, לשבור, לפרק, להרוס, להיכנס ל-30-40 אלף שקל להוצאות. די! יש אלטרנטיבות, יש דרכים. זולות מאוד. שאתם יכולים לעשות חיפויים, ציפויים באפוקסי, בלי שבירות, בלי פירוקים, להביא תוצאה מדהימה בגרושים. למה? למה לבזבז? די. די, הגרון שלי כבר יצא מלהסביר לכם. והעליתי 11,000 סרטונים ביוטיוב. ואמרתי לכם, אפשר לחסוך אלפי שקלים ולהגיע לרמה עצומה, כמו ששמתם שיש חדש גם יותר טוב. די. 10 שנים אני מעלה סרטונים ביוטיוב. 13,000 סרטונים ביוטיוב. מסביר לכם יום במשך 15-20 שנה, 13-14 שנים, במשך שנים. אני עייף כבר. מספיר לכם, זה מספיר לכם, ואתם הולכים. זורקים מיליון. ואני לא נראה, בלתי נראה. מתי תתחילו להעריך אותי? כשאני אמות. כשאני לא אהיה יותר בעולם הזה. כשכבר לא יהיה מי שיעשה את הציפויים האלה. אחר כך תעריכו אותי. למה? אפשר להתחיל להעריך אותי מהיום, מעכשיו. אתם תהנו, אני אהנה ועם ישראל יהנה. תודה.
ולהשתמע. שימו לב לפני, ושימו לב אחרי. עכשיו אתם תראו את זה לבן, מבריק, בהצלחה. סיום הצביעה, שימו לב לברק. שימו לב להשתקפות של האור. זה הצבע המגוחך, מכוער, בצבע פרגמון. שימו לב לשיש, איזה יפה, מיה. שימו לב להשתקפות, מהמם. מהמם. שימו לב, זה הגיוני, שימו לב. לא, אני לא צוחק. וואו. וואו. שימו לב להשתקפות. וואו. וואו. אני מראה לכם מקרוב אפילו. שימו לב איזה חלק. מהמם. שימו לב לברז. תראו את הברז, איך אני רואה את הברז, את ההשתקפות של הברז על השיש, על הציפוי. שימו לב להשתקפות. זה הגיוני? שימו לב. מראה. מראה, אפשר להתאפר. וואו. ואתם הולכים, שוברים, עושים, נכנסים להוצאות של שבירות, של פירוקים. כל זה עלה 1,500 שקל, כל הציפוי הזה. ואתם הולכים, משלמים 30-40 אלף שקל. עוד מתקשרים אליי, אומרים לי, יקר, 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 אבל 40 אלף שקל שילמתם, כן? שילמתם, ולא אמרתם לו יקר, אמרתם לו, כן המפקד, הנה המזומנים, לבחור כמוני שמביא עבודה הכי טובה בעולם, מושלמת. לא מהכבוד שלכם לשלם לי 1,500 שקל. שהרווח הגולמי הוא סך הכל 500 שקל. אבל הגנבים האלה תשלמו. תשלמו 30-40 אלף שקל וגם לא תקבלו שום עבודה. אתם, הישראלים, אוהבים, מעריכים רק את הרע. ואת הטוב, אתם לא מעריכים. חבל. חבל שזה ככה. חבל. אתם לא תשתנו. הסרטון הזה לא ישנה אתכם. אני מבטיח אתכם. הוא לא ישנה אתכם בחיים. אולי הילדים של הילדים שלכם ישתנו. זה ייקח לכם שתי דורות. עוד 40-50 שנה. אז הילדים שלכם יעריכו. אתם כבר לא תלמדו יותר להעריך בעלי מקצוע. לא מגיע לכם גם ללמוד ולהעריך. אתם תעריכו את הגנבים ואת השקרנים ואת הנוכלים ותשלמו להם. לאנשים טובים וצדיקים לא רק שלא תשלמו, גם תקללו עליהם. חבל שזה ככה. חבל. אבל אתם לא אשמים. זה בא מהבית שלכם. זה בא מהדור שנולדתם בו. ששם ההורים שלכם גידלו אתכם על קשיים, על קושי, על אי אמון, על אי אהבה. ההורים שלכם באו ממצוקה קשה. והרשתם חלק גדול מזה. ללמוד אתם לא תלמדו. זה כבר מאוחר. אבל יש דבר אחד שאתם יכולים להציל אצלכם. אתם יודעים מה? לא להעביר הלאה לילדים שלכם. לילדים שלכם תעבירו את הטוב, את האמונה בבני אדם, ואת העשייה בידיים, ואת הפשטות. ומהפשטות הזה תצא הבהר. מהפשטות הזו יצאו יהלומים וזהב ושלום ואהבה ובריאות. אמן. חג שמח. תהנו ותסתכלו.
תסתכלו, אבל זה לא שלכם. תודה.